אלעד, הבמה שלך. תודה רבה, בוקר טוב לכולכם. אני מקווה שלא יפריעו לנו. אני שמח לראות פה אתכם ואתכן. קודם כל מתחיל בתודה לאוהד שהזמין אותי ונותן לי את הבמה לספר לכם על תוכן למלונות. אני אתחיל במצגת שלי, אני מקווה שתהנו. טוב, אז כמו שאתם רואים, רגע, סליחה. אוקיי, זה אני. אני התחלתי לכתוב טקסטים בעצם מאז שאני מכיר את עצמי, נמשכתי תמיד למילה הכתובה. מ-2010 בערך התחלתי להתמקד בכתיבת תכנים לעולם הלייפסטייל, וב-2012 נקרתה בדרכי ההזדמנות, והגעתי לרשת מלונות פתאל, למחלקת האינטרנט, תחת ניהולו של נדב פתאל. מחלקת האינטרנט הזו הייתה רק בחיתוליה, זאת הייתה מחלקה קטנטנה. כל העניין הזה של כתיבת תכנים בעצם נפל גם על נדב וגם על עוד אחת העובדות, הכל היה ממש ממש חדש, ולא הייתה להם את הפונקציה בכלל של כתיבת תוכן למלונות. ואני נכנסתי לתוך הדבר הזה. זו מחלקה שעם הזמן גדלה והפכה לאחת המשמעותיות ברשת כולה. זכיתי לעבוד בפתאל 5 שנים וחצי, וכשיצאתי בעצם לדרך עצמאית ב-2017 החלטתי למקד את עולם התוכן שלי אך ורק למלונות, רשתות של בתי מלון וכפרי נופש. כמו שאתם רואים, יש פה מקבץ קצר של מותגי מלונות וכפרי נופש שעבדתי איתם. אני בזה מ-2017, בקרוב חוגג עשור בתחום, אפילו קצת יותר. מה אני עושה? מה אני יכול בעצם להציע לכם כאנשי שיווק בבתי מלון וכפרי נופש? קודם כל זה ייעוץ וליווי מותגי. בדרך כלל לא יודעים איך להתחיל את כל עניין התוכן, מאיפה מתחילים, מה עושים. בשביל זה אני פה, ליצור לכם שפה שיווקית ייחודית מבודלת למגוון רחב של מלונות בארץ וגם בחו"ל. כשעבדתי בפתאל עבדנו גם על בתי מלון בחו"ל. ניהול פרויקטים אסטרטגיים, כתיבת תוכן לאתרים עצמם, לקמפיינים, לניוזלטרים, כל הסטורי טיילינג, איך אתם מביאים את סיפור המלון לרשתות החברתיות, לאתר עצמו. ולא פחות חשוב, זה הפצת ידע. יש לי אתר שנקרא התוכן הנכון למלון, בלוג הוטל קונטנט, יש שם המון כלים, המון ידע שכתבתי וצברתי עם השנים. אתם מוזמנים להיכנס, לפשפש, להסתכל, לקרוא, להשתמש, כל התוכן הזה שלכם בחינם. הייתי רוצה להתחיל עם איזשהו משפט של קונרד הילטון, ההוא מהמלונות המפורסם, שאמר It always started with a dream. וכשפונים אליי מנהלי שיווק של מלונות או מנכ"לי מלונות שבונים מלון חדש, פותחים רשת חדשה, הם אומרים, תקשיב, יש לנו חלום, המלון שלנו צריך להיות ככה וככה וככה, או אנחנו רוצים שהמלון שלנו ייראה ככה וככה, או שהוא ישדר מסר כזה וכזה. לכן אני אומר, התוכן הוא חלק בלתי נפרד מהמלון, לא רק מהשיווק, בכלל מכל מיתוג המלון. וזה באמת מתחיל בחלום. אז לפני שניגשים לחלום, הייתי רוצה שתשאלו את עצמכם, בלב או בקול או במחברת, מה שאתם רוצים, 3 שאלות פשוטות. שאלה ראשונה, מתי בפעם האחרונה רעננתם את התוכן אצלכם באתר המלון? תחשבו רגע, האם התוכן שלכם הוא עדכני? האם הוא רלוונטי להיום? האם עברתם בזמן האחרון על התוכן של החדרים, על התוכן של ההודעות אפילו, על התוכן של המסעדות, על הטקסטים של הספא? מתי בפעם האחרונה עצרתם רגע וחשבתם, מתי באמת עשינו ריפרש של כל האתר? כי יש נטייה טבעית ולא כל כך בריאה, לכתוב את הטקסטים ואז לשכוח מהם. ומה שיהיה יהיה, ובסדר, ולקוחות רואים תוכן לא עדכני, בסדר, נענה להם בטלפון. זו לא השיטה, אז תשאלו את עצמכם את השאלה הראשונה הזו. שאלה שנייה שאני אשמח אם תשאלו את עצמכם, מתי בפעם האחרונה קראתם את התוכן דרך העיניים של האורח, ולא שלכם כמנהלים, כמנהלי שיווק או כמנכ"לי מלונות? זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי כשאתם קוראים את התוכן של האתר שלכם כמנהלי מלון או כמנהלי שיווק, הכל נראה מושלם, כמעט, אבל תמיד מושלם. זה אחלה, זה יופי, זה נהדר, אבל תנסו לשים את עצמכם רגע לקרוא את הטקסטים דרך המשקפיים של אורח שלא מכיר את המלון כמוכם, שלא מכיר כל פינה במלון כמוכם, שלא חווה את המלון כמוכם. הוא לא יודע, הוא לא מכיר את הדברים הפחות טובים, הוא לא יודע מה נפתח, מה סגור, מה חדש.
מה לא מעודכן, מה לא פעיל יותר. צריך לעשות את זה מדי פעם ולשנות רגע את הפריזמה שבה אתם קוראים את התוכן של האתר. ועכשיו עם יד על הלב, שאלה אחרונה ומסכמת, האם באמת הייתם מזמינים חופשה במלון שלכם אחרי שקראתם את התוכן של האתר ואחרי ששיניתם רגע את המשקפיים וקראתם את זה דרך האורח ולא דרך העיניים של המנהל או של המנכ"ל, האם באמת הייתם מזמינים חופשה במלון אצלכם? אני מניח שלא בטוח, אני מאמר, אוקיי? תהיו כנים עם עצמכם ותנסו לענות על השאלה הזאת. כשפונים אליי לכתוב תוכן, אני אומר שזה תמיד מתחיל בסיפור, מהסיבה הפשוטה. למה סיפור? כי סיפור בסוף הוא איזשהו רגש, ובסוף, בסוף, בסוף כשאתם מסתכלים על זה, יואו, יש לי התראה, חברים, אתם לא תאמינו. רגע. אני מגבה אותך, את מי שיהיה פה שאין לו זה, אז אני אגבה אותך, אני אחכה שתחזור ואני אעביר להם תוכן בינתיים. חברים, סליחה, מתווכים אותנו היום, אני אחזור, אני מקווה תוך רבע שעה, בסדר? להתראות. טוב. מי שפה, לפחות שנדע אבל מי כאן, כי הרבה יכולים להיות עכשיו בדרך להזקה, אז כאילו... בדיוק כתבתי. במקרה נשארתי, אני לרוב יוצא, אבל היה סיטואציה כזאת ש... איפה ההתראה עכשיו? אנחנו פה. כן, אז זהו, וההתראה במרכז. אין הזקות בשום מקום. אצלנו במרכז. דוד, אתה מאיפה בארץ? אני מיוקנעם, אבל אני מסתכל באפליקציות, הזקות האחרונות היו לפני שעה, אלא אם כן הוא במרגליות או במשגב. לא, הנה, התראה מוקדמת הופעלה, אבל התראה מוקדמת זה לא לרוץ. לא, אני אגיד לו שיחזור ל10 דקות נראה לי, למרות שיכול להיות שאתה יודע, אנשים בתל אביב, הרבה פעמים הם צריכים לרוץ לאיזה חניון תת-קרקעי איפשהו. אז... נכון, רואים בטלוויזיה, זה עד נתניה ומעבר, קיסריה כמעט. נתניה, קיסריה, זה השרון. כן, אז כנראה צריך זמן להגיע למרחב מוגן. טוב, קודם כל, זיווה, בוקר טוב, שלום, כיף לראות אותך. בוקר טוב. שלום לכולם. חברים, יש לי כלי מגניב להראות לכם. בואו נעשה איזה משהו מגניב בזמן הזה. אלעד, חבל שלא הקלטת לנו את ההרצאה שלך שבוע שעבר, לא יכולתי לצפות. רגע, אני עושה קודם כל שנייה, אני אעצור את אתם יודעים מה, אני לא אעצור את ההקלטה. יש הקלטה, שבאתי לעצור אותה, עכשיו שדיברת על ההקלטה, תאמיני לי שטוב שלא הקלטתי. זה גם הייתה הרצאה מגמגמת כזאת, כאילו היה לי בעיות באינטרנט, וגם זה חלק מהקורס שלי, שאני הולך לעשות שיעור בו, אז אני לא הייתי רוצה להקליט את ההרצאה הזאת. אולי הזדמנות חוזרת השבוע? עוד פעם, סליחה? אולי תיתן הזדמנות חוזרת השבוע. לא, מה שעבר עבר. לא, גם השבוע יש לנו לוז מלא וזה, אבל בכל אופן בואו תראו משהו מגניב. תודה. תראו, יש כלי חדש שגוגל הציעו. אני שוב רוצה שיהיה פה מתנדב עם מלון אמיתי ולא חלק מרשת, וגם לא אנה שזה רשת, כאילו זרמתי עם אנה שבוע שעבר וזה, אבל בסוף אנה זה רשת לכל דבר. אני רוצה לעזור לעסקים שיש פוטנציאל שהם גם ישתמשו בדברים שאני אשלח להם. אז אני אשאל את השאלה אם יש פה איזשהו מישהו עם עסק יחסית מלון, בינוני, קטן, אפילו מלון גדול שלא חלק מרשת, אז אני אשמח למתנדבים. מה אתה צריך כאילו... אני צריך שתגידו מאיפה אתם רגע, זה כל מה ושיהיה לכם אתר אינטרנט, זה כל מה שאני צריך. אני חיפה, מלון דירות, יכול לעזור לך? כן, רגע, מי זה גיל? כן. רגע, איפה אתה? אני חוזר לזום. כן. מה קורה גיל?
רגע, אבל גיל, מה זה המלון דירות? השום אחר זה מלון דירות, כאילו? התכוונת לשום אחר או למלון אחר, כאילו? התכוונתי לקייבדור. אני לוקח את שום אחר, ברשותך. לא, שום אחר זה לא שלי, אל תעשה שום אחר. מה זה לא שלך? זה לא שלי, זה לא שלי. תעשה קייבדור. אם אתה רוצה להשתמש בחומרים שלי, זה קייבדור. איך זה נקרא? קייפדור, חיפה. קייפדור. רגע, שום אחר אף פעם לא היה שלך? לא. שום אחר זה בכלל זה 3 בתי מלון, זה לא אחד. אוקיי, זה פשוט כאילו, זה במקרה השם משפחה דומה, כאילו? כן, כן. מה הסיכוי? רגע, אני צריך להשתיק פה את מי שקופץ. אוקיי. טוב, תראו כלי סופר מגניב. יש לי פה כלי שנקרא פומלי של גוגל. עד לא מזמן זה היה כלי שהיה חסום לשימוש בארץ. פשוט אתם רושמים פומלי בגוגל, פומלי. אני מזמין אתכם ממש להתנסות בזה תוך כדי שאנחנו מדברים. יש אזעקה אצלנו. מה לכתוב? תחזור עוד פעם מה לכתוב. הוא בא פומלי by גוגל, כאילו פומלי AI את יכולה לרשום, זה ככה, רושמים את זה ככה. הכלי הזה הוא בא להחליף את הגרפיקאי, את הארט דירקטור, את המעצב של המודעות שלכם לרשת, או של הפרסומות שאתם עושים, כאילו הפרסומות הדיגיטליות, בואו נראה, זה פשוט זה סופר מגניב. אז שלב ראשון אנחנו צריכים ליצור את הביזנס DNA שלנו, שלב שני אנחנו צריכים, יכולים לתת רעיונות לקמפיינים, ושלב שלישי הוא כבר ממש יוצר לנו אותם. אתם תראו איך אנחנו עושים ממש ב-5-10 דקות, כאילו זה הרעיון היה של לתת לכם איזשהו משהו שאתם יכולים לעשות גם ממש בדקות בודדות. רגע אחד, איפה הדומיין של המלון של גיל? תראו, כל מה שאני צריך זה לזרוק את הדומיין פנימה, ועכשיו הוא דוגם את הצבעים, הוא לוקח את התמונות, הוא לוקח את התוכן שרלוונטי עבורו. בשביל לייצר מודעות פרסומת עבור הסרטון שלנו. תגיד, גיל, זה תמונה של צלם או שזה תמונה של מאגר תמונות? של צלם. מי זה? מי הצלם? קלת אותי, עוד כמה דקות אני אמצא לך, אגיד לך. אוקיי. אז תראו. קוראים לו אלברט. אני רק רוצה להגיד שעכשיו אנחנו נדגים את הכלי הזה מהצד של ליצור תמונות למלון. רגע, מה רושמים פה בצ'אט? מתי רושם שלום, מאיפה אלעד, מהמרכז, מה זה אני, מלון בית מימון, אני, איזה חמודים אתם, אבי, יאללה, אני לא רואה את הצ'אט, כאילו. תכתוב פה בבקשה מה מחפשים, סלחו לי, אני לא הייתי מחובר לצ'אט, אז כבר לקחתי את גיל, אבל תעשו את זה לכם ברגעים אלה, מלון בית מימון, אבי, תפתח את הכלי הזה ותזרוק את הדומיין שלך, וגם את ליבי, אם אתם מהגושרים, אם אני זוכר נכון. אז תזרקו כבר את התוכן פנימה. תראו איזה דבר מגניב זה יוצא לכם. אני לא מאמין שאפרת הצטרפה, איזה מרגש.
אפרת, בוקר טוב, כיף לראות אותך. אז אולי תעשי גם לחמת גדר. אנחנו פותחים כלי שנקרא פומלי, אני לא חושב שיצא לך להכיר אותו בקורס הקודם, כאילו. אוקיי, בואו נראה אם הוא סיים לדגום. רק מה שבאתי להגיד זה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו דוגמה על עולם המלונות. מי שיש לו מוצרים פיזיים שהוא רוצה למכור, תאיית פה מה מחפשים כשעושים לינק, בבקשה. הנה לינק. המסך שלך לא משותף, אתה יודע. כן, רגע, רציתי לדבר איתכם שנייה, אז אני עדיין לא מראה כלום. אז אני אומר כזה דבר, אנחנו נלמד עכשיו איך לייצר למלונות שלנו, בין אם זה סרטונים או בין אם זה מודעות פרסומת, סרטוני פרסומת או מודעות פרסומת לרשת, לפייסבוק, לגוגל, לאינסטגרם, לכל מקום שאפשר לשים בו מודעות פרסומת, גם אם זה לוואטסאפ, בכל פלטפורמה שאתם רוצים לפרסם בה, אז נראה איך בקלי קלות לייצר מודעות פרסומת, רק שאם יש לכם מוצרים פיזיים, ממש מוצרים כמו משחות לספה, או קרמים לספה, או מרצ'נדייז, אז בזה הוא פשוט מתעלה על עצמו, אתם כאילו זה, ככל שהמוצר הוא יותר מוחשי, אז אתם תראו תוצאות מטורפות בשביל לעשות להם, זה ממש חוסך את הצלם, את הסטייליסט, הכל. במלונות הוא מתבסס בעיקר על התוכן שיש לנו באתר. אז הוא יצר לנו ביזנס DNA, על בסיס, שימו לב, לא עשינו פה כלום חוץ מלחכות 5 דקות ולזרוק את הדומיין שלנו. אז כרגע הוא מציע לי לייצר את הביזנס DNA שלי, הוא הבין שאלה הצבעים שלנו, משום מה, בואו נחליף את זה דווקא לצבע הכתום שראינו שמשתמשים בו. גיל, אני צריך אותך קצת קומוניקטיבי ברשותך. כן, כן, אני איתך, דבר. אני אוהב לעבוד עם היבו או עם אסיסטנט או עם רוביק, רק בפונט, רק דקה. תגיד, איזה צבעים יש למותג שלכם? אתה יודע להגיד, כאילו מעבר לכתום? הכתום, לא. הוא פשוט בחר כחול כי יש הרבה תמונות עם ים, אז זו הסיבה הוא בחר כחול. אז בוא נלך עם הכחול גם. חפש איזשהו גוון שהוא מגניב יחסית. אבל אתה עושה את הבחירת צבעים או שהוא עושה את הבחירה לא, מתוך בגדול, התמונות שלו? תשמע, אם היה לך ספר מותג ברור והאתר שלך היה בנוי על פי הספר מותג, לא, אין לי הוא לא היה מתבלבל, הוא היה קולע, כאילו. אבל הבנתי. בגלל שהאתר כנראה כאילו לא מדבר בצבעים מאוד ברורים, אז היה לו קשה להבין, היה לו קשה לקלוע. אפשר לדייק כאן הרבה דברים, אפשר לתת פה את הביזנס אוברוויו, אני אדלג על זה כרגע, אני כרגע אחיה עם מה שיש. בואו נמחק כל מיני תמונות שלא יתבסס לנו על התמונות האלה של הביקורות או הבוקינג, שכן יביא לנו דברים שהם קשורים למציאות. אוקיי, אתה בוחר. בעצם, מה שאני הולך לקבל כאן זה ממש מודעות פרסומת מעוצבות על בסיס התוכן שיש במלון. אז אם זה תמונה ממאגר תמונות לצורך העניין, אני אמחק אותה. אם זו תמונה שהיא לא משרתת אותי, אני אמחק אותה. אני יכול להעלות לו תמונות גם כן. יש לי בסיס צבאי עם כריזה מחוץ לבית, אז אני מקשיב לו ומנסה להבין אם צריך להיכנס למרחבים מוגנים, או שאם אפשר לצאת ממרחבים מוגנים, אני לא בדיוק יודע מה ההנחיות כרגע. נראה שיש נפילה במרכז, אבל לא אמרו משהו על הצפון. אויש. נפילה במרכז? כן. דקה. בתל אביב. על ההיסטור?
יש שאלה בצ'אט ממי שרק הצטרף. איך? תראה בצ'אט עוד שאלה של מי שהצטרף. רגע, אז שנייה, אני סוגר את הטלגרם. טוב, זה ממש נראה קרוב לאיילון, כאילו. מממיה, רק דקה. איפה הזום שלנו? לא, זה ממש לא רק באנגלית. הצטרפתי כרגע על איזה פלטפורמה אתה עובד, פלטפורמה שנקראת פומלי, אני כרגע, אלעד יצא לתפוס מחסה, וכנראה שהייתה סיבה טובה שהוא הלך לתפוס מחסה. אני עובד על פומלי שיכולה לעזור לעשות מודעות מהממות לפייסבוק, לא איזה פלטפורמה שאנחנו פיתחנו, זו פלטפורמה שגוגל פיתחה, כאילו. רק דקה, הכל בסדר? אחלה. טוב. קודם כל אפשר לקחת את ה-API של הכלי הזה ולשים אותו על הכלים שלכם וזה, אבל זה למתקדמים, בינתיים אין סיבה לא לעבוד על הפומלי כמו שהיא. בכל אופן, זה לא עובד רק באנגלית, בואו נראה איך אנחנו הופכים את זה לעברית עכשיו. אם בביזנס DNA הייתי שם כאן תוכן בעברית כמו שצריך, אז כנראה שהוא גם היה לוקח את זה בעברית, אבל דילגתי על השלב הזה. אתם, אם אתם יוצרים את זה לעצמכם, אל תחפפו כמו שאני, כאילו רק מתקדם בהדגמה שלכם, אז פשוט... תחפשו. סליחה? טוב. בכל אופן, כאילו תשקיעו בזה טיפה יותר, תחפשו את הפונט שמתאים לכם, תחפשו את הצבעים שמתאימים לכם, תכתבו את התוכן, תיקחו את התוכן שיש באתר, או שלעומת זאת תכתבו תוכן חדש. זה כלי חינמי לגמרי? סליחה? שאלתי אם זה כלי חינמי. כלי חינמי לגמרי, ובואו נראה מה הוא יצר לנו, כאילו אני הולך לקמפיינס, והוא כבר יצר לי דוגמאות לקמפיינים, מבוסס על התוכן שיש באתר. בואו נראה דוגמאות. טוב, זו תמונה שהיא לא בחיפה כנראה. אני מחפש, רגע, גיל, זה שלך? כן, זה שלנו. על הכיפק. אז בעצם שימו לב מה הוא עושה, הוא לוקח את התמונות שהוא רואה שהן הכי רלוונטיות, לייצר מהם קמפיינים, והוא עושה להם את העבודה שגרפיקאי היה עושה, במקרה הזה זה נקרא בלר או גרדיאנט, כאילו לתפוס איזשהו, לקחת איזשהו אפקט שגורם לתמונה להיראות כמו תמונת רקע, ואז אפשר לשים עליה טקסט בפונט לבן, וזה עדיין נראה טוב. בואו נגיד, נרשום את זה כאן, החופשה החיפאית שלכם. מתחילה כאן, לדוגמה. ואז פה אני יכול לכתוב, הזמינו עכשיו ב-25. שלום, שומעים אותי? רואים אותי? מי זה, אלעד? זה אלעד, חזרתי בחיים. שרדת את זה. שרדתי את זה, יש מקלט. אין לי מה. מאמן. אז כן. תן לי חצי דקה, אני אסיים משהו. אין בעיה. אז פה נגיד אם הכותרת היא קטנה מדי, אז אני יכול פה עכשיו להגדיל את הפונט. בואו נלך נגיד על גודל פונט של 32. אלעד, הצלתי אותך, כי אני בדרך כלל לא נשאר, אני פותח את הזום ויוצא. אתה באמת הצלת אותי, ממש. והחזקתי פה את הקהל. וואו, תודה רבה רבה. באהבה. במקרה נשארתי. אז רגע, אז הנה, כאן אנחנו מייצרים את המודעות. שוב, אתם מקבלים מגוון סריות של מודעות שאתם יכולים לעבוד עליהן, אתם יכולים להוסיף תמונות משלכם, ואתם יכולים גם להפוך את זה לסרטון. כאילו, אם רק תלחצו על האנימייט,
אז אתם הופכים את זה לסרטון, כלי סופר מגניב, אני אייצר איזושהי מודעת פרסומת ואני אשלח אותה בקבוצת וואטסאפ שלנו, אני אשב על זה עכשיו, ואני אתן לכם, אני אתן לאלעד את הבמה אבל לחזור אתה להעביר את נשאר איתנו, נכון? אני לא יודע, בוא, כאילו, בדקות הקרובות כן, כאילו, בסדר. בדקות הקרובות טוב. כן. יא, אוקיי, חברים, אז, הנה, המסך שלך, לא multiple present, רגע, אוקיי. טוב, אז הנה חזרתי למצגת. רק שנייה. טוב, אז איפה עצרתי? עצרתי בסיפור. אני אומר שכל מלון צריך סיפור טוב, מהסיבה הפשוטה שסיפור מחבר אותנו לרגש. רגש זה אותו דבר שבזכותו אנחנו קונים דברים, אנחנו לא תמיד קונים דרך השכל. עכשיו, כשמדובר על מלון, מדובר בסוף על חוויה. אתם מוכרים חוויה, אתם מוכרים חופשה, אתם מוכרים כיף טהור, אתם לא מוכרים מוצר, זה לא מוצר מדף, זה לא פוליסת ביטוח, זה לא משהו זה לא איזשהו חפץ, אוקיי? אתם מוכרים חוויה, משהו כיפי, משהו שאתם רוצים לזכור. איך מגיעים לזה? על ידי סיפור. אנשים אוהבים סיפורים ומתחברים לרגש, אוקיי? מה הסיפור של המלון שלכם? מה כל כך מיוחד בו? למה המלון שלכם יותר מעניין מהמתחרים? למה הוא יותר מדליק מהמלון השכן? למרות שיכול להיות ששני מלונות הם כמעט אותו דבר, אבל איך אתם מבדלים את המלון שלכם שיהיה עוד יותר מעניין, עוד יותר מיוחד, עוד יותר טוב? סיפור המלון הוא חלק מחוויית האירוח שאתם מציעים, לא רשימת מכולת. זאת אומרת שאני ככותב תוכן למלונות צריך לבוא למלון שלכם ולבנות לו סיפור מיוחד, סיפור שאתם קוראים אותו ואומרים, וואי מדליק, בא לי להיות פה. זו לא רשימת מכולת, זה לא המלון הוא רק ממוקם, הוא רק נמצא, הוא רק מציע, זה לא. זה סיפור שככותב תוכן זו אחת המשימות הכי מורכבות בכתיבת התוכן לכל המלון. מה יוצא לכם מזה בסופו של דבר? מה למה אני הכוונה, מבלבל? סליחה, כן? מה הכוונה לסיפור? תן לי איזו דוגמה לסיפור, זה סיפור החוויה כאורח, או סיפור המלון, מה הוא מציע, מה, אז לא מה הוא מציע זו מצליחה רשימת להבין. המכולת. אני אגיע לסיפור עצמו, תכף תראי דוגמה. זה לא חייב להיות משהו גדול, אני גם אשלח לך את זה אם את רוצה. אבל סיפור המלון מבחינתי, זה אם לדוגמה בית מלון נבנה בתוך מבנה היסטורי מ-1909, שיש מאחוריו איזושהי שושלת, איזושהי היסטוריה מעניינת. מבנה שהוקם על ידי תורמים מאוד מאוד מיוחדים. מבנה שהיה הראשון לא יודע מה, זה היה, סתם אני אומר, מלון קטה דן, שעל חורבותיו נבנה מלון דן תל אביב, היה המלון הראשון בתל אביב, אוקיי? כל מיני דברים כאלה שיש מאחוריהם היסטוריה, יש מאחוריהם סיפור מעניין שאת אומרת, הוא לא מוכר לי עוד חופשה, הוא מוכר לי פה איזושהי חוויה אחרת. מהסיפור הזה אני יוצא, בסדר? אוקיי. אוקיי. מה יוצא לכם מזה? מאיה, למשל? כן. אתם קודם כל הופכים גולשים לנופשים, על ידי תוכן איכותי, סליחה, אני משתיק את זה, על ידי תוכן איכותי מדויק ומניע לפעולה. אוקיי? איך מניעים לפעולה? מספרים סיפור טוב, מושכים אותם, מסקרנים אותם, והופכים אותם מגולשים לנופשים. דבר שני, אתם הופכים להיות שונים ומיוחדים, אתם מבדלים את המלון מהמתחרים שלכם, על ידי שפה ייחודית שאני יוצר לכם. כמובן, זה לא כזה פשוט, ותחשבו שיש 3-4 בתי מלון על קו החוף, שכולם מציעים בערך את אותו הדבר, אבל עדיין על ידי סיפור טוב של מלון, על ידי חפירה ונבירה שאנחנו צריכים לעשות יחד, אני מבדל אתכם. תוכן מנצח, קונספט אירוח, חוויה שזוכרים ולוקחים הביתה. בסופו של דבר, כמו שאתם רואים, אנשים היום שולטים ברשתות חברתיות, אינסטגרם, טיק טוק, מעלים, מציפים, מצלמים, כל הדברים האלה, בסוף חבר'ה מדובר בחוויות. חוויות שלוקחים הביתה. אתם חוזרים הביתה ואומרים, וואי, תקשיבו, הספה במלון היה מדהים, האוכל היה פיצוץ, פשוט מדהים. אתם זוכרים את זה, אתם מצלמים את זה, הם משתפים את זה, עם חברים, מציפים את זה ברשתות, ובסוף אתם רוצים שאת החוויות האלה הם יזכרו, לא את רשימת המכולת, את החוויות. סיפור, רגש וחוויה. מאיפה מתחילים? איך כותבים סיפור, אוקיי? יש בריף למלון שאני מכין לכם אותו.
הבריף, כמו שכתבתי פה, הוא מסמך אפיון שאני מכין עבורכם כדי לחדד ולדייק את עבודת התוכן שלי. מה זה אומר בריף? בריף מורכב משני דברים. החלק השני, והקצת יותר, מה שנקרא קל, אם אפשר לקרוא לו ככה, הוא החלק הטכני. כל מה שקשור לחדרים, כל מה שקשור לגודל החדרים, כל מה שקשור לנגישות לאנשים עם מוגבלויות, לאוכל, למתקנים ושירותים, לשעות קבלה, שעות עזיבה, כל הדברים הטכניים האלה חייבים להיות מוצגים באתר. אבל הבריף, מבחינתי, החלק הקריאטיבי והיותר מורכב, זה לבנות את סיפור המלון. אני צריך להבין מכם למי פונה בית המלון שלכם, מי קהל היעד, אילו גילאים, איזה חתך סוציו-אקונומי, מה החזון של המלון שלכם, מה אתם רוצים, איזו הבטחה שיווקית אתם מבטיחים לי. הרי ידוע שמלון שפונה לזוגות צעירים לא פונה לאנשי עסקים, ומלון שפונה לאנשי עסקים לא פונה למשפחות. הצרכים הם אחרים, זה שאתם מכירים את האפיון של התוכן, זה מהמם. אני ככותב תוכן שלכם צריך להכיר אותו, וצריך להפוך את כל הדבר הזה, את כל האסטרטגיה השיווקית שאתם אומרים לי, אני צריך להפוך את זה לסיפור, ולמשוך את הקהל. אז בואו תשאלו את עצמכם רגע אחד, מי קהל היעד של המלון? אל תגידו לי כולם, כי אין דבר כזה, ואתם יודעים את זה מצוין. יש זוגות, יש צעירים, יש עשירון עליון, יש משפחות, ולמה אני מפריד את זה? כי השפה השיווקית שאני משתמש בה ככותב תוכן למלונות, היא שונה לגמרי מקהל יעד אחד למשנהו. אם אני פונה לצעירים, אני לא פונה באותה שפה לעשירון עליון, אני לא פונה באותה שפה לדתיים, בטח שלא למשפחות ובטח שלא לזוגות. הז'רגון הוא אחר, השפה היא אחרת, הטקסטים הם אחרים, הכל נראה אחרת, אני לא יכול לערבב פה. מה החזון של המלון שלכם? איזו חוויית אירוח אתם רוצים להעביר לנופשים? אם זה מלון לצעירים, מדובר על פן טהור, כיף, קליל, זורם, חופשי. אם זה מלון לאנשי עסקים לדוגמה, אנחנו רוצים לחסוך לכם זמן. אני זוכר שפעם הייתי במלון מרשת פטל, מלון לאנשי עסקים, לאונרדו בוטיק רחובות, וכשעשינו שם סיור, אז מנכ"ל המלון אמר לנו, תיכנסו רגע לאמבטיה ותראו שיש שם ראש גשם ענק. באמת ראינו שם ראש גשם באמבטיה, משהו עצום. אמר לנו, אתם יודעים למה זה? אמרנו, למה? אמר, כי כשאנשי עסקים רוצים לצאת מוקדם בבוקר לשדה התעופה, הם יכולים לעשות מקלחת בצ'יק, וזה חוסך להם המון זמן. אז אמרתי, זה לא רק התוכן, זה גם האקססוריז, ואיך אני מעביר להם את זה. זאת אומרת שכשאני פונה לקהל מסוים, ואני מדגיש את כל האקססוריז הרבים שאתם שמים בחדרים, שמים בטרקלין העסקים, שמים בחדר אוכל או במסעדה, אני צריך לכתוב את זה, אני צריך לתקשר להם את הדברים האלה בשפה שהם מבינים, לא שפה של צעירים ולא שפה של עשירון עליון. זאת אומרת שאני ככותב תוכן צריך ליצור שפה שיווקית ייחודית למלון שלכם, בהתאם לקהל היעד. זה חלק מחזון המלון, איזו חוויה. מה היתרונות של המלון שלכם על פני המתחרים? תחשבו רגע על מלונות בתל אביב או באשקלון או באשדוד, על קו החוף. כל כך הרבה מתיימרים להיות אותו דבר, או לעשות, או לתת עוד מאותו דבר, אבל מה הבידול שלכם? זו אחת השאלות בעיניי הכי קשות, לא רק שאתם צריכים לענות עליה, גם שאני ככותב תוכן מתמודד איתה. כי יש נגיד 3 בתי מלון שמוכרים איזושהי חוויית ספה, למה דווקא אצלכם? האם אלה החדרים יותר גדולים? האם כל החדרים פונים לים? האם אתם נותנים פה איזושהי חוויה יותר מעניינת ברמת לא יודע מה, קונסיירג'? צריכים לחשוב על הדברים האלה, ואני צריך לכתוב אותם ולתרגם אותם למילים. אוקיי? אז גם עניין הבידול פה, סופר חשוב. אל תהיו עוד מאותו דבר, תהיו ייחודיים. זה לוקח זמן, זה לא קורה ב5 דקות, אני יודע. איך מוצאים סיפור טוב למלון? חבר'ה, אני בעוונותיי גם כתבתי ספר לפני כמה שנים, ותמיד אהבתי את הצד הקריאטיבי, ואני יודע שעדיין לכתוב סיפור זה מאוד קשה. סיפור זה לא אומר חילטות, אוקיי? זה לא אומר בוא תכתוב לי פה איזה כמה מילים, זה לא זה, זה אומר לשבת עם כל התוכן שהעברתם לי בבריף, ואחרי שסיירתי אצלכם במלון, ואחרי שהכרתי אתכם, ולהבין איך אני בונה סיפור טוב למלון שלכם, סיפור אמיתי, סיפור שמשדר את האווירה של המלון, את האווירה של החופשה, את האווירה של החוויה שאתם רוצים להעביר. אז קודם כל יש לי בקשה אחת קטנה אליכם. אם אתם נכנסים עכשיו לאתר המלון שלכם, ואתם רואים פה את המילים, המלון הינו מלון, המלון הינו, אני מבקש מכם, תמחקו את זה, ומיד. כשאני רואה צמד המילים האלה, אני מקבל חררה, סליחו לי, אני חושב
זה מרגיש שאתם מוכרים איזה פוליסת ביטוח, חבר'ה, המלון לא יכול להיות הינו, אתם מוכרים פאן, כיף, חופש, תענוג, לא יכול להיות הינו, בסדר? תשימו לב לזה, יש הרבה שחוטאים בזה. ספרו על חוויית האירוח שמצפה להם, על המיקום, על העיצוב, על כל הדברים האלה. נתתי לכם פה דוגמה ממלון ורט ים המלח, שכתבתי להם איזה כמה שנים טובות. קחו לכם רגע ליהנות מיופיו של המדבר וים הטורקיס, ברוכים הבאים למלון ורט ים המלח, נווה מדבר של רוגע ונופש ברמה הגבוהה ביותר, במקום הנמוך ביותר בעולם. פה דיברתי על מיקום, מושלם בסמוך לים, מציע גישה ישירה לחוף פרטי, תפאורה מושלמת של מצוקי המדבר, סביבת המלון, כל חדר ומרפסת מואר באור טבעי, זאת אומרת כל הדברים האלה, תתחילו לתת להם את מה מחכה להם, אבל ברמת הוואו, ברמת הנגיעות, ברמת אני מת כבר להיות שם, אני מת לראות את הטורקיז מהחדר, אני מת להרגשת לחוף הפרטי, כל הדברים האלה כבר יוצרים איזשהו עניין, ולא מלון בוטיק הינו ממוקם לא, חבר'ה, זה לא מעניין, תשתחררו מהעניבה, תחשבו חופשה, אתם מלונאים, אתם יודעים את זה הרבה יותר טוב ממני, בסדר? טיפים, היסטוריה מעניינת, דמות ססגונית, אני חוזר שוב לקונרד הילטון, גם דוד פטל מבחינתי, הוא דמות מרתקת, דמות מלונאית מרתקת, לוקיישן מנצח, חדשנות של המלון, אם המלון שלכם הוא סופר דיגיטלי, נגיד שאתם לא צריכים לפגוש עם האורחים שום נציג, הכל נעשה מהטלפון, יש כבר כאלה, אבל נגיד שאתם לוקחים את זה לבל אחד למעלה, תדגישו את היתרונות האלה. פה נתתי דוגמה ממלון 3 הקשתות שכתבתי לו תוכן, ושאלתי שאלה פשוטה, מתי בפעם האחרונה יצאתם לחופשה בירושלים ומשלבת בתוכה היסטוריה מרתקת? מלון 3 הקשתות מזמין אתכם לחוויית אירוח יוצא דופן בלב מבנה מרהיב ביופייו בן למעלה מ-90 שנה. אני בתור חובב היסטוריה רוצה להיות בבית מלון כזה שיש מאחוריו באמת סיפור מדהים. אלעד, אבל יש לי שאלה. נגיד, אני לדוגמה, מאיה, לא חובבת היסטוריה, לא מעניין אותי. אתה לא מצמצם את הקהל ברגע שאתה מדבר רק על היסטוריה או על משהו מייחד של המלון? אני לא מדבר רק על זה. זה חלק שנמצא באודות המלון ברמת הפסקה. זה לא עכשיו 4 דפים של סיפור המלון, אני ממש לא שם. אני מדבר על איזושהי פסקת פתיחה או פסקת אמצע קצרה שמושכת לך רגע את העין. אם את לא חובבת היסטוריה, סבבה. את תמצאי את כל מה שאת רוצה לדעת על המלון גם ביתר הדפים, אני מבטיח לך. זה לא עניין עכשיו של חפירות, על סיפורים. לא, סיפור יכול להיות ברמת הפסקה 2, זה הכל. בסדר? אני לא אאבד אותך. מי שירצה כמובן אני יכול לשלוח לו אחרי זה את המצגת ותקראו את התכנים האלה, אבל בסופו של דבר אני חושב שכאנשי מלונות אתם לא יכולים לנתק סיפור של מלון או היסטוריה של מבנה או רקע מיוחד מהמבנה עצמו, כי בסוף יש לכם פה סיפור בידיים שאתם הולכים איתו לאיבוד וחבל, לדעתי זה פספוס ענק. אני רוצה לדבר איתכם רגע אחד על שקיפות, שקיפות באתרים. אני כאחד שעבד ברשת פטל 5.5 שנים, חוויתי המון תלונות ממרכז הזמנות על שיחות סרק. למה? כי לא כותבים את כל התכנים באתר. למה? כי חוסכים, כי לא רוצים, כי, אתם זוכרים מה אמרתי לכם בהתחלה? כי לא מעדכנים את האתר, כי לא בודקים מתי פעם אחרונה התקנו אותו. אז קודם כל, אורחים רוצים לדעת הכל לפני החופשה. חבר'ה, זה שאתם כותבים להם 4 מילים על, לא יודע מה, על חדרים ועל אוכל, ופתאום הם מגלים לרעתם בזמן החופשה שזה לא פתוח וזה לא פעיל וזה סגור וזה לא עובד, זה רע מאוד. אתם יכולים לחטוף על זה ברשתות ובכל מיני אתרי בוקינג למיניהם, תלונות מפה עד הודעה חדשה. זה לא כיף, זה מאכזב מאוד, ואנשים אומרים פשוט, חבל שלא כתבתם באתר. אז כל עוד הם יודעים את כל המידע הזה מראש, לפני שהם מזמינים חופשה, הם יעריכו אתכם יותר. זה לא אומר שהם לא יזמינו, הם יגידו, אוקיי, הוא שקוף איתי, המלון הזה אמיתי איתי, הוא אומר לי את הכל, והם יעריכו את זה הרבה יותר. תקפידו לציין גם את מה שאין במלון, למשל הארוחות אינן כשרות, או אין בריכה, או למשל יש בריכה, אבל של המלון השכן שלנו. הם לא צריכים לדעת את זה בזמן החופשה, זה לא נעים לקבל את זה בהפתעה, וגם לדוגמה עניין הכשרות, יש מלונות שהם לא כשרים, אנשים שהם שומרי כשרות או דתיים, צריכים לדעת את זה. תוכן מדויק, אמין ועדכני, זה אומר פחות עומס ושיחות סרק למרכז ההזמנות, פחות בלבולי מוח, גם בטלפון, גם בצ'אטים, ויותר מידע עדכני
שמציג גם את האתר שלכם בצורה הרבה יותר מהימנה. תוכן שגוי ולא עדכני, מביא אורח עצבני שמשאיר ביקורת שלילית ופוגע במוניטין המלון שלכם, וחבל, זה יוצר סתם ציונים לא טובים. ההפסד הוא כולו שלכם. לפרט, חבר'ה, לא לחסוך בכלום, לא בבסיסי הרוח, לא בשעות קבלה ועזיבת חדרים, לא מתקנים ושירותים, שעות אירוח, שעות הארוחות, אמצעי תשלום, כל הדברים האלה שנראים לנו טריוויאליים, ברור, זה לא ברור, לי זה לא ברור, למשה מתל אביב זה לא ברור, לדפנה מאילת זה לא ברור, לי זה לא ברור שום דבר. אם לא תכתבו, אני לא יודע, ולא תמיד בא לי להתקשר למרכז הזמנות, ולא תמיד בא לי לעשות עכשיו צ'אט, אני רוצה לקבל את הכל ומגיע לי. מידע על נגישות לאנשים עם מוגבלויות, חובה לציין באתר את כל הנגישות שקיימת אצלכם במלון. אני תר במלונות, המון, עשרות מלונות, חבר'ה, ואני פעם אחר פעם מגיע לשאלה ששואלת מנכ"ל המלון, חבר'ה, יש אצלכם נגישות? כן. מה כוללת הנגישות? לא יודע, סבבה, בהמשך ניגע בזה. זו לא תשובה טובה, חברים, כי אתם חשופים לתביעות. אני ממליץ לכם בחום רב, לבדוק ולעדכן ולכתוב כמה חדרים נגישים יש לאנשים עם מוגבלויות, מה מרחק החדרים הנגישים מהמעלית, מה רוחב הדלתות בחדר הרחצה, האם בחדרים הנגישים מותקן שטיח או פרקט. אני יודע ששטיחים היום פחות פופולריים בחדרים, מכיר את זה, אני מציין את זה מהסיבה הפשוטה שחדרים שהם עדיין עם שטיחים, התנועה עם כיסא גלגלים מאוד מאוד קשה, הרבה יותר קשה מפרקט, בפרקט יותר מחליקים, אוקיי? חניות, רמפה, שירותים, ערכות שמע, מעלון, האם מותר להיכנס עם כלב נחייה, האם יש ידיות אחיזה במקלחון, והדבר הכי חשוב זה שם מלא, טלפון ואימייל של נאמן הנגישות שלכם במלון. זה נראה לכם אולי סתם, זה נראה לכם חפירה או שטויות, חבר'ה, תאמינו לי, זה כל כך מוערך מצד האנשים שיש להם בעיית נגישות, וגם מצד אלה שלא, ואומרים, בוא'נה, המלון הזה השקיע, הם כותבים הכל, כולל הכל, הם באים לקראתי, הם רוצים שאני לא אשאר עם אפס מידע, הם חושבים עליי, הם מעריכים את זה מאוד מאוד מאוד, עוד הרבה לפני שהם עשו את הזמנת החופשה, תחשבו על זה. חברים, אני רוצה לסכם, בבקשה, וזה אני אשאיר גם זמן לשאלות כמובן. קודם כל, למדנו שבמלונות קטנים יש סיפורים גדולים. אני חושב שמניסיוני, כן, זה שיש לכם מלון קטן או מלון בוטיק, זה לא אומר שאין לו סיפור מיוחד שאפשר לייחד אותו, או שהוא יכול להיות יותר חזק מרשת מלונות. אפשר למצוא סיפור טוב על כל מלון. אני רק צריך לשבת איתכם, להכיר אתכם, לסייר במלון, לבנות לכם בריף, ואנחנו נמצא את זה ונפצח את זה בצורה הכי טובה שאפשר. 2, להפוך גולש לנופש, לשמור על שקיפות, לספר את הסיפור המעניין, להביא לו את כל המידע, גם זה שנראה לכם טריוויאלי ולא רלוונטי, לכתוב, וכמובן, להקפיד, לעדכן את התוכן באופן קבוע באתר המלון, בלי לפספס שום פרט, ואם אתם לא יודעים איך לכתוב ואיך לנסח את זה, דברו איתי, אני זמין לכם לכל שאלה. ותודה לאוהד זוסמן, עוד פעם, שגם אירח אתכם בזמן שהייתי במקלט, וגם נתן לי את הבמה פה לספר על ההרצאה הקצרה הזו של התוכן. יש לי גם הרצאה יותר מלאה של תוכן, היא עורכת כמה שעות שבה אני ממש פותח כל נושא, אבל את הבמה הזאת בחרתי לנצל למצגת הספציפית הזאת, המתומצתת יותר. אלעד אלוף, תודה.